התחלנו ללמוד כאן על החטאים. מה רוצה את הגשר? מה רוצה את הגשר? כאן, למעלה. התחייבו סונים של ישראל כלי השנאמר. צרת השמיים וכן. ביטול תרומו כאן אחזו. כפר עכו. אין הגשר מנצרים. נצרים, דיברנו על תרומות ומעשרות. אלא, אם... הגענו כאן, אבא פשוט מפזי. אין הגשמים נצרים, אלא בשביל מספר לשון הרעה. כאן הגענו. פה, עד פה למדנו. ביטול תרומות, בשביל דברים שציווית. שציוויתי אתכם בקריאה. בשביל מספרי לשון הרע, שניימר. שם אחר. רוח צפון תחולל גשם ובנים נזעמים לשון סתר. בנים שכועסים, אנגרי, לשון סתר. רוח צפון תחולל... בסדר, אבל לשון סתר... made face להסתער כועסים, כועסים לקדוש ברוך הוא אז הפנים של קדוש ברוך הוא נזרים קדוש ברוך הוא כועס על זה שמדברו לשון הרע מה זה רוח צפון? רוח צפון זה wind נורד כן, אבל פה מה זה, מה הכוונה? תמיד, יותר, בדרך כלל בארץ הצפון יותר גשם מאשר דרום. רוח צפון תחולל. ברינק, זה מייד. גשם ופנים נזעמים לשון סתר. הכוונה ככה, אם יש לשון סתר אז הקדוש ברוך הוא כועס. בסדר? נזעמים, נזעמים זה כועס. פייז, פנים נזעמים לשון סתר. סתר, אמר רב סלה. אמר רבא חמנונה, אין הגשמים... רש"י לומד אחרת. רוח צפון תחולל גשם, פנים נזעמים לשון סתר. תבטל, אומר ככה. אין. תחולל גשם, ופנים נזעמים. לא כמו שאני למדתי, אני למדתי תחולל גשם, הכוונה עושה את הגשם, אבל פנים נזעמות עוצר את הגשם. אז רש"י לומד תחולל כאן, בלשון חול, סיקורל, תחולל לקבל עינל. תבטל. תבטל. כמו לא יחל. לא, דון עינל דיורד. כדאמרו לרוח צפון, כאן, עכשיו, רוח צפון מביא גשם. אבל למה אין גשם? בגלל שהקדוש ברוך הוא כועס. פשט המקרא. כשם שרוח צפון תחולל גשם, כמו שאמרתי כפשוטו, תחולל מי זה בוינטר, כך פנים נזעמות ועשו לשון הרע מביא כעס. אז רש"י לומד שני פירושים. הפשט הפשוט, תחולל גשם, הכוונה רוח צפון עושה את הגשם, ולשון הרע מביא כעס. אומר רש"י עוד פירוש, תחולל גשם, הכוונה אתה סתם דברים, מכל לשון הרע. תחולל, תחולל זה נעצר, נעצרים, נבטר, כן. מפני לשון שקר. גשם כך פנים נזעמים מפני לשון שקר. אבל פה כתוב לשון סתר. אני לא יודע אולי איפה רש"י מצא שקר. שקר. לשון סתר, רש"י לומד... סתר. אני לא יודע איפה רש"י למד סתר זה שקר. אתה רואה את לשון, יש פה בעיה גדולה. סתר ושקר. רש"י כאן כותב, תסתכל. מה? ברש"י, מה כתוב? כן. תחולל, תבטל, כמו לא. לא, לפני זה. לפני זה? זה הדליין. רוח צפון תחולל גשם ופנים נזענים לשון שקר.
יש פה... נקודה, תיקון. אבל רש"י מפרש... מה זה? בח? לא, לא בח, יש בצד. לשון, סתר. יש כאן בעיה. השאלה אם רש"י מפרש סתר זה שקר, זה פירוש, או שהיה לנאזר ורזיה. Maybe have another version. He's talking about Sheker, and he explains Sheker. יכול להיות זה translation, Rashi translated, Seter, the word Seter, Rashi translated for Sheker, or Rashi has another version. אמר רב סלה, אמר רב חמנונה, אין הגשמים נעצרים אלא בשביל עזי פנים. עזי פנים שנאמר, ימנו רביבים. וימנעו להימנה. רביבים. ומלקוש. לא היה. רביבים זה... טיפות גשם. ומלקוש ש... גשם שחזק, לא היה. לא היה, ומצח... ומצח אישה זונה היה לך. זונה היה לך. היה צ'יקי לייק, לייק, בן דווי. מה זה מצח? מצח זה... זה כאן. וגומרי. ואמר רב, סלה אמר רב חמנונה, כל אדם שיש לו עזות פנים, סוף נכשל בעבירה שנים ומצח אישה זונה היה לך רב נחמן אמר בידוע שנכשל בעבירה שנאמר היה לך ולא נאמר יהיה לך פס not if you פס language הובה לא לא כן אבא לא נאמר יהיה לך עתיד. אמר רבה בר רב חונה כל אדם שיש לו עזות פנים מותר לקרותו רשע שנאמר העז איש רשע בפניו הוא אישי כי זה ביטנס זאת בוויקר רב נחמן בר יצר אמר מותר לשנותו לשנותו to hate him לשנותו לשנותו שנא hate him שנאמר ואז פנים ישונה אל תקרא ישונה אלא ישנה אלא ישנה אמר רב קטינה אין הגשמים נעצרים אלא בשביל ביטול תורה שנאמר בעצלתיים ימח המקרה זה גם סילינג פול בשביל עצלות שהיה בישראל שלא עסקו בשביל עצלות שהיה בישראל שלא עסקו בתורה נעשה שונאו של הקדוש ברוך הוא מח ואין מח אלא אני מח זה קולאפס? לא, מח זה פול פול פיפול כן, אבל מה זה של הקדוש ברוך הוא מח? זה פועל זה פועל, פועל מח זה כבר אני אני ואין מח אלא אני אין מח אלא אני שנאמר ואם מח הוא טוב, מח הוא כמונה לסה, מרקחה מור פור זו טוב, בוט איקן פי מערכך זה עיר? עיר? לא, ערכך זה וור ערך, וור ואם מח הוא מערכך you don't can pay because he more poor than to pay or you ואין מקרה. אין מקרה לקרות. אז זה עוד משהו. ואם מח הוא מערכך. אין מקרה לקודש ברוך הוא. Who made the ceiling? The ceiling of the world, the atmosphere. אלא קודש ברוך הוא שנימה. המקרה במים עליותיו. המקרה. He made the ceiling in the world.
במים, איך? בפלור, זה... עליות, אה, מים, עליות אב. בפלור, זה בפלור. בפלור זה... כנראה הכוונה אם זה קלוד. מה זה פלור? זה לא... זה לא קיר? פלור זה תקרה. תקרה. זה סילי. כן, תקרה, לא תקרה, לא סילי. וכאן אני רוצה להגיד על עליותיו. He made a ceiling or the floor. Higher. מים עליותיו. The floor, the floor. יש לו שם... floor, רצפה. עליותיו זה... עליותיו זה בדרך כלל עלייה זה כוונה second floor. או עליותיו פה הכוונה... lifted place, high place. כן. המקרב המים עליותיו. רב יוסף אמר מהכה ואתה לא ראו אור בהיר ובשחקים לא ראו אור בהיר. מה זה יום בהיר היום, נכון? כן, כן. לא מעונן, לא פשוט, בהיר ובשחקים לא ראו אור בהיר, אבל איך לא רואים אור אם יש בהיר? לא, הכוונה, אור זה כאן רעים. לא, פה זה לייט, תורה זה לייט. בהיר. אם לא ראו אור בהיר, clear light. לא, לא, סתם. אם לא ראו אור, קמת. בהיר הוא. בהיר הוא בשקקי, בקוד זה תנסו, זה תויר, זה לייט. It became another light. The sky became light without cloud. Bahir hu. Bahir bashakim. The sky be clear without cloud. If you don't see the Torah, the light of the Torah, then it became another light, the bad light. The sky is too clear without cloud. יש כמה את כאן. ככה רוצה, זה לכל מי. ורוח עברה ותטהרן ואין אור אלא ורוח עברה ותטהרן טהור. זה משהו טוב. Come wind and maybe it's out cloud. אין גשמים, אין ענבים, אין עננים, עננים אין גשמים. כן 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 כן. בהיר הוא בשחקים ורוח עברה ותטהרן את השחקים, שחקים, ואין אור אלא תורה שנאמר כינר מצווה ותורה אור. כינר מצווה ותורה אור. כינר מצווה. מה זה נר מצווה? המצווה, כמו שאדם עושה זה כמו נר, והתורה זה האור שבתוך הנר. בהיר הוא. הוא בשחקים. מה זה בהיר? בשחקים. הוא פרש משהו, מילה שאני לא מכיר אותה. תווי רב ישמעאל אפיל בשעה שרקיע נעשה בהורים בהורים. נעשה בהורים בהורים. מה בהורים בהורים? קם קלוד. באים עננים. להוריד טל ומטר רוח עברה בת טהרן. טרנספרית. אמר רב עמי, אין הגשמים נעצרים, אלא באבון גזל, שנאמר על כפיים כיסה אור. על כפיים כיסה אור. The hand is not clear. Not clear. ניקויים. ניקויים. באבון כפיים כיסה אור. זה רעין, סתיו זה רעין. אין כפיים אלא חמאס, סטול. חמאס. אין לחמאס אשר בכפיהם. שנאמר, ומי החמאס אשר בכפיהם. אשר בכפיהם. נימבי, סיטי, מג, רפיט. אבל,
ומין ההחמש אשר בך בהם, ואין אור אלא מטר. יפיץ ענן אורו ומית. מה התקנתי? עוד כאן... פיקס. תיקון, תיקון. ירבה בתפילה. למה בתפילה? למה לא בתורה? כשיש צרה מתפללים יותר מה שלומדים. או, זה גסר, כן, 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 גסר. שנאמר, ויצב עליה במפגיע. לבקש מן קדוש ברוך הוא. רגע. ויצב ציווי, מלשון ציווי, עליה, מי זה עליה? רש"י לומד על הגשר. במפגיע, אוקיי? ואין פגיעה אלא תפילה, אין פגיעה אלא תפילה. שניהם, ואתה אל תתפלל בעד העם הזה, ואל תפגע בי. ואמר רב עמי, מה דכתיב? אם כהה ברזל. אם כהה. מה זה כהה? טענות שרף, הפוך. זה נייף. זה נייף, דון קאט. כהה? כהה, כהה. לא, כהה, נוט שרף, נוט קאט. דל, דל. דל. הברזל, אם כהה הברזל. והוא לא פנים כלכר. והוא לא פנים הסכין פנים קלקלו, פנים קלקלו. לא חד, לא חד. אם... נושאים לא טובים. אבל מה זה? אם ראית רקיע שכיחה כברזל, זה כיחה כמו... דל, דל דון קאם, מיל חורית דל ומטר בשביל מעשי הדור שהן מקול קלין שנאמר והוא לא פנים קלקל. מה זה הוא? הסכין. למה זה דור? והוא הדור? לא פנים קלקל. לא פנים קלקל. לא פנים, כן. יש מושג שהוא לא פנים קלקל, לא הפנים. למה אין לו פנים? קלקל. הוא לא פנים קלקל. והוא? לא. פנים קלקל. פנים קלקל. פנים קלקל. פנים קלקל. בשביל שאין גשמים, או שאין גשמים בגלל שהם קלקלו את המעשים שלהם. מה תקנתן? יתגברו ברחמים. כן, יותר תפילה. מתחזק בתפילה. שנאמר בחיילים יגבר ויתרון אשר חוכמה זה ויתרון, זה יתרון בנפיט, הכשר חוכמה. זה יותר, זה לא בנפיט, יותר, מור. מור פה, יתרון. מה יותר חשוב? הכשר. שהתפילות באו בלי חט. יותר טוב. לכאורה, לפעמים אתה רואה שהאווירה מביאה תפילה, אז לכאורה זה טוב שיהיה אווירה כדי שיביא תפילה. לא. יותר טוב היה שלא היה חברה, אבל הם מתפעלים בלי עבירות, לגשם. אז הגשם היה בא עוד יותר טוב. כל שכן אם הוכשרו, מעשיהן מעיקרה. תראה את רש"י, קודם לחברה חכמה, יש יתרון הכשר ויתרון שהכשיר לחכמה, אם הכשיר מעשה מתחילה. אפילו כשה... באים יותר גשם לפני שבא לתשובה. כאילו זה רוצה להגיד לנו כאן פה, שצדיקים מורים יותר חשובים
מבעל תשובה? זו שאלה מחלוקת בגמרא, בסדר ברכות, מי עדיף? בעל תשובה חשוב יותר או צדיק גמור חשוב יותר? אני חושב שהוא למד כאן שצדיק גמור יותר חשוב מבעל תשובה. קודם לכן, והחי משמע. ויתרון הכשר. ויתרון ש... ויתרון הכשר חוכמה. ויתרון קמת, ויתרון קמת הכשר חוכמה. אם הכשירו מעשיהן מתחילה שיבואו הגשמים. יותר מי בחיילים יקבר יותר מה שתפילה של בעל תשובה שהם מגבירים חיילים ועומדים בתפילה בזמן שקלקלו. כאילו בא להגיד לנו שצדיקים מורים יותר חשוב מבעל תשובה, זה מחלוקת בגמרא, מה עדים? זה כמו רבי יוחנן, לא כמו רב אבא, אבא אומר שבעל תשובה יותר חשוב. השלק השמר, זה הפירוש חדש של הפסוק, זה לא קשור לגמרא למעלה, זה הפירוש של הפסוק. ריש לקיש אמר, אם ראית תלמיד של לימודו, קשה עליו כברזל בשביל משנתו שאינה סדורה לה, שנאמר והוא לא פנים קלקל. מה זה והוא לא פנים קלקל? כי המשנה לא סדורה, לכן הוא קלקל. לא פנים אז קלקל, אם אין לו פנים לא סדר את זה. Not in front in the face but around. לא זה לא יודע בלבל, זה לא מסודר, זה לא מול הפנים שלו. מהי תקנת? מה תקנת שלו? ירבה בשביבה. נעזור על כל דבר, תרופית, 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 תרופית. שני מרווח חיילים יגבר, ויתרון כוכשר חוכמה. מה זה חיילים? איזה? מי? חיילים זה כוח, פאוור, מור, יתרון... לימון, לימון. יותר לימון. יותר, בכוח יותר לימון, להתאמץ, כן. תראי מור, תודה. כל שכן, אם משנתו סדורה, לא מיקרה. בכוח הסתרת עולם. כי הדרש לקיש, הבא מסדר מתני 40 זמנים כנגד 40 יום שניתנה תורה ואייל לקמה אייל, אייל, גויין, אייל, גויין. ללמוד, לעמוד, לעמוד. אייל לקמי לפני. לקמי זה... דה רב יחנן. רב... פונט אוף דה רב. כן, כן. רב עדה בר אהבה מסדר מדני 24 זמנין כנגד תורה נביאים וכתובים. ואייל לקמה דרבה. רבה אמר, אם ראית תלמיד שלימודו קשה עליו, כברזל בשביל רבו שאינו מסביר, לא פנים, להשביר. לא, הסברת פנים זה כוונה good face, כוונה זה סלנג. הסברת פנים זה סלנג, זה לא, אי אפשר לתרגם את זה ככה. כוונה, the connection between the rabbi and the not to good connection. למה? כי תורה מעבירים גם כן, זה לא רק כישרון שאתה שומע, יש מי שמעביר לך. ואם יש...
shiver, break between the connections between the rabbi. Even if this is only class, don't feel it. Don't feel it, don't, because you don't understand it. קוראים זה השברת פנים. שנאמר, והוא לא פנים קלקל. לא פנים, קלקל. אם לא פנים, אז קלקל. מי תקנתי ירבה עליו רעים. Send friends to חברים. Make... ותשלח לחברים ל... to explain him why you have so suspicious you are שניים לחיילים יגבר חיילים חרעים ויתרון הוכשר חוכמה כל שכן אם הכשרו מעשה בפני רבו כל שכן אם הוכשרו מעשיו בפני רבו מיקרא. If his rabbi have sympathy to him. ואמר רב עמי, מי דכתיב אם ישוך הנחש בלא לחש, ואין יתרון לבעל חלשון. אם יושך הנחש בלא לחש. מה זה הנחש בלי לחש? יש לא יודע, יש לחש. אומרים איזה מילים על הנחש. ראית תמונות של הפקירים? כן. הם עושים משהו ש... עם הכינור, עם החליל. חליל. אבל יש, בזמנם היה גם לחש. אומרים משהו על הנחש. נחש, לחש. לחש, נחש, לא נחש. איזה מילה אומרים שיהיה בקוואית? היה גם כנראה היו עושים איזה מין פנוזה, כמו פנוזה היו עושים לחש גם. מה שהפקירים עושים לחש, זה כמו פנוזה. אז על ידי דיבור היו עושים את זה. היום? לא, היו יכולים ללחוש על הנחש שלא ינשך. איפה? בהודו? גם בארץ. באמת? תנח, אתה רואה את זה. הנה, אתה רואה את הפסוק כאן. עבודת זרה? לא עבודת זרה. היפנוזה לנחש. בשביל? של האישה. אה. זה מה שאומר הפסוק. עם אישה... ולא לחש, ואין יתרון לבעל הלשון. ואין יתרון לבעל הלשון. אם ראית דור שהשמיים משטחים כנחושת מלהוריד טל ומטר בשביל לוחשי לחישות שאין בדור. מי שיודע להתפלל כמו שצריך. מי תקנתן ילכו אצל מי שיודע ללחוש. יש כנראה יחידים שיודעים. יגיד עליו רעם ואין יתרון לבעל חלשון. מה זה? עליו רעו. רעו זה מי שהוא יותר יודע. יגיד עליו רעו, זה פרעם. ואין יתרון לבעל הלשון, ומי שאפשר... מה הכוונה יתרון בלשון? מי שאפשר ללחוץ בלחוץ, אם he know to pray, but he don't pray, he will be finished. מה הנאה? מה הנאה יש לו? What the benefit if he don't do it? ואם לחש ולא נענה. If he was praying, don't... לא נעניתי, לא נעניתי. No, don't get an answer. מי תקנתי?
ילך אצל חסיד שבדור וירבה עליו בתפילה. שנמור ויצב עליו במפגיע. ויצב עליה במפגיע. אין בגיעה אלא תפילה. הקדוש ברוך הוא יצא? יצא עליו במפגיע. הגבור ייתן למי שמתפלל. נותן מה? גשם, כשיש מתפלל. ויצב את הגשמים. כן. ואין בגיעה אלא תפילה. אלא תפילה, שנינו. ואתה תתפלל בעד העם הזה. ואל תישא ואדם רינה ותפילה. ואל תרגב. תישא ואדם, ואדם רינה. תישא, נוסע? נוסע, כמובן אדם, דון, זה כמו ליפט, זה כמובן אדם, אל תתפלל באדם. דון אלווייט פום זה תפילה. זה לשון, זה סלנג, זה לא תרגום. תישא באדם, רינה ותפילה. אל תפגע בי, דון פרי פום. ואל תפגע בי. דון פרי פום, איפה זה, איפה... לא רוצה לשמוע. ואם לחס ואלת בידו. התפלל ותפילה נשמעה, הקדוש ברוך הוא בזה סמטי. הוא מגיב דעתו עליו. הוא מגיב דעתו. מגיש? מגיש, בספראות. עליו. הוא פיל פראות. מביא אף לעולם, אף כעס, כעס לעולם, שנאמר מקנה אף על עולה. מה זה? מקנה אף על אחד שמרגיש את עצמו גדול. לקנות. מקנה, לא. לקנה. לקנה. לקנות, לקנות. כן. אף על עולה. אוקיי, כן, כן, כן. בריג, הנגר, עליו. על מי שעולה, מי שפיל, היא ביי. היי בגרי. מי עולה? הקדוש ברוך הוא מביא כעס על מי שחושב את עצמו גדול. הוא עלה את... מי שמעלה את עצמו, פיל היי. פיל היי. רבא אמר שני תלמידי חכמים שיושבים בעיר אחת ואין נוחין זה לזה בהלכה. הם לא מסכימים, לא מסתדרים בהלכה, מתגננים באף ומערים אותו עליהם. ומעלים אותו. שנאמר... מה זה אותו? זה את הכעס. שנאמר מקנה אב על עולה. אב על עולה. אמר רב... אמר שקיש. מי דכתיב אם יסוך הנחש ולא לחש. לא היה מסלחש עליו, אין יתרון לבעל חלשון. אין יתרון לבעל חלשון. לעתיד לבוא מתקפצות, קיפוץ, ובאות כל החיות אצל הנחש. ואומרי, לא, ארי דורש. דורש ואוכל. ואוכל. זאב דורף ואוכל. אתה, מה הנאה יש לך? אתה לא אוכל, אתה רק נושך ברג. אמר להם, ואין יתרון לבעל הלשון. אתה נראה, זה פניש מהם, פתאום, ספיק בדו, ואז פתאום, לא נבין לי בנפוץ. ונוסך,
נחש. הנחש זה סמל. He killed without benefit. כן. The people will talk. מה שנורא. הוא הורג בלי, אין לי בנפיט. מי שמדבר לשון הרע, הורג את האנשים, אין לו שום תועלת מזה. מה עוד בנפיט? אמר רבי עמי, אין תפילתו של אדם נשמעת, אלא אם כן משים נפשו בכפו. משים נפשו בחפו. כאילו משים את נפש, זה הכי גיבי סול. מה כותב רש... שום דבר. He put his soul in hand, מה שאומר? לא אומר, שום דבר. לא, רש"י כן אמר כאן, אלא אם כן משים נפשו בכפו, כלומר שנפשו מכוונת בכפו, אני לא יודע מה מתכוון. Like he put his soul out of from the body, כאן נראה ככה אני חושב. שנאמר. נישא לבבינו אל הכפיים. איני בהא. זה איני. איני נהא. אוקים. איני נהא. והא אוקים. איני. It's not what to say. איני? אינני. איני. No, it's not so. איני. איני. Not so. No. No. אותו דבר זה אין. לא. כן, לא כן, איני זה לא... בה? איני בה? כן, ביי ביי לא סו. אני לא כן, I don't agree with you, I say opposite to you. מה זה אוקים? אוקים, אמיד, שמואל המורה לבדרש. אתה יודע מה היה פעם, הרב הזקן היה לו קשה לדבר בקול, הוא היה אומר, והיה צעיר אומר את זה לכולם, זה נקרא המורה. Explain for the nation, he said for the nation, like Ramkol. More than Ramkol. He, Ramkol and also the, he explained more. The rabbi made a shirt and he made his wife. זה היה מורה, זה התפקיד של המורה. לכן קוראים לדור של הגמרא מוראים, מסבירים. עוקים שמואל. המורה עליה. People to explain the listeners. בכל פעם. עוקים שמואל המורה עליה. בדרש. בדרש. ויפתוהו בפיהם ובראשם. יש לך את המילה לפתות. ויפתוהו. בקווינס, בקווינסים. יש יותר מזה. אז אנטייס, אנטייס. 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 תהיה נדבר לך כל הזמן. עשה את זה, עשה את זה. אנטייס, כן. אנטייס. ויפתוחו בפיהם. ובראשונם. יחסבו. יחסבו. מה זה? כזב. לשקר. לשקר, כמו שקר. Not true. It was said to Kadosh Baruch Hu without heart. Like false. False. Like you know what's in front of you. Ed Sheker. To Kadosh Baruch Hu, Kilo. Kilo, what Kadosh Baruch Hu is out. Really attention. What Shema Mu La Kadosh Baruch Hu. And the Baruch Kavana Bli Emet. אמרו על הקדוש ברוך הוא, אנחנו עושים תשובה, אבל זה לא היה אמת. כן. זה פלמס, פולס פלמס. ליבם לא נכון. זה הרד, מה זה? לא היה... לא ישר. לא היה שם. לא נכון. לא נאמנו בבריתו.
זה קומנט, מה זה, זה לי קומנט. ואף על פי כן. אף על פי והוא רחום יכפר עוון, ולא ישיר. לא, קשה. כאן ביחיד, כאן בציבור. ביחיד, הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה ביחיד רק עם מסור נפש. פול הארד. פול הארד. בציבור, אם זה קומיוניטי פריי, אז ככה זה טוב. בציבור אמר עמי, אין. אין גשמים. מה? זה כבר בסוגיה חדשה, כבר. לך לעזור. מספיק למדנו היום. תעזור על זה.